בפתיחה הקודמת לגבי הבנת חג הסוכות שממנו נגזר כל מה שנאמר היום, הוכחנו מתוך התורה שחג הסוכות הוא חג כפול. ואתם לבד אמרתם גם למה, מה המשמעות, למה התורה כותבת פעמיים את חג הסוכות, גם באמור וגם בפנחס. ואמרתם בצדק שהדבר הזה כנראה נובע מהעובדה שהוא שייך לשתי מערכות. מערכת אחת, פסח, שבועות וסוכות, ומערכת השנייה היא חגי החודש השביעי המקודש. בחודש השביעי המקודש יש שלושה חגים. אחד לחודש השביעי המקודש, עשירי לחודש השביעי המקודש, והשיא, ותכף אני אסביר את הביטוי הזה, 15 לחודש השביעי המקודש. והדברים שלנו יעסקו היום, ככל שנספיק לפתח את זה יותר ויותר, באמת במה זה אומר. מה זה אומר לא כל כך מסיבות אידיאולוגיות, רוחניות גדולות, אלא מסיבות של עבודה, בהקשרים של עבודה פנימית. חלק מהדברים נידונו בשנה שעברה באקווריום הגדול שהיה בין רבני הישיבה, אבל אין בית המדרש בלא חידוש, כל פעם נביא היבט חדש או משהו שחדש. אני רוצה להסביר קודם כל מה אחת ההשלכות הכי בסיסיות והכי יסודיות של מה ש... של ראיית חג הסוכות כחג הכפול. למעשה, ההשלכה הכי עיקרית היא על מדפיסי המחזורים, או בכלל על הביטוי. אנחנו משתמשים המון בשפה, בביטוי הימים הנוראים. הימים הנוראים למעשה מבטא מבחינה מילולית שני עניינים. האחד, שאם יש לנו חמישה חגים מדאורייתא, כלומר פסח, ראש השנה, יום, פסח, שבועות, ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות, אז מטבע הדברים הם נחלקים לשתי קבוצות. אני חושב שזו התודעה של רוב מוחלט של מי שלא מעמיק. קבוצה אחת, ראש השנה יום ויום הכיפורים, זה הימים הנוראים. בקבוצה השנייה זה שלושה רגלים. אבל מאז שלמדנו שסוכות גם שייך לקבוצה הזאת, אז אין קבוצה של שני חגים. אין קבוצה של שני חגים. יש שתי קבוצות של שלושה חגים. פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות. ולכן, מכאן ואילך, צריך להיות אלרגי לניסיון לבודד את ראש השנה ביותר מיום הכיפורים. יד אני אסביר יותר לעומק. הדבר השני הוא שגם ממילא, גם המילה נוראים לא מתאימה. היא כן מתאימה לראש השנה ויום הכיפורים, מאוד. אבל היא לא מתאימה לרצף, ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות. כלומר, אם אשאל שאלה פנימית, כמה קבוצות חגים יש, אני אגיד שתיים. ומה עם שתי הקבוצות? אחת, שלושה רגלים, שלוש רגלים, והשנייה היא חגי החודש השביעי. וחגי החודש השביעי הם קבוצה. למרות שלכאורה היה אפשר לטעון שלא, אפשר היה לטעון שאין קשר בין ראש השנה ויום הכיפורים, ועוד נדבר על זה עוד מעט. אבל הם קבוצה, ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות. אבל כל כך חשוב להדגיש את העובדה הזאת, שהם קבוצה שההשלכה הכי משמעותית שלה היא שחודש השביעי המקודש, השיא שלו איננו יום הכיפורים. השיא של החודש השביעי המקודש, שהוא גם שיא החודש, מילוי הלבנה, הוא סוכות. אנחנו מדברים על תהליך שמתחיל באחד, שממשיך בעשירי, ושמגיע לשיא ב-15 לחודש השביעי.
וזו נקודה שמשנה לגמרי את ההתייחסות ללאן אנחנו רוצים להגיע, ומה טיב עבודת השם שאנחנו רוצים להגיע אליה. אני אציג את זה בצורה איפכא מסתברא. שאלו את עצמכם, מה ההבדל בין הלכה, בין דת, שמציבה את יום הכיפורים כיום השיא, ובין דת שמציגה את סוכות כיום השיא? אני חושב שההבדל הוא עצום. ואולי זה גם מסביר למה לאורך כל ימי הגלות כל כך התאים לדבר על הימים הנוראים רק על ראש השנה ויום הכיפורים, ולמה אנחנו לא מסוגלים יותר. זה בלתי ניתן יותר. דת, אמונה שמציבה את יום הכיפורים כיום השיא שלה, בעצם אומרת, מי שהייתי רוצה להיות זה אישיות של יום כיפור. מי שהייתי רוצה להיות זה אדם בלי אכילה ובלי שתייה ובלי יחסי אישות ובלי מלאך, כמו שהרבי יהודה הלוי אומר. אלא מה, אני בן אדם ויש לי גוף, אין לי ברירה ואין לי... ולכן אני צריך לסחוב כל השנה כולה. אבל לעולם אני רואה מול העיניים את יום הכיפורים. כיום הקדוש, העליון, הנורא, הנשגב, שהוא המטרה, זה גם משדר משהו על כיסופיי, לעולם הבא, למשהו שהוא מעבר למה שנמצא כאן בעולם הזה. לעומת זאת, אמונה, דת, הלכה, שמציבה את חג הסוכות כחג השיא שלה, אומרת שני דברים. ראשית, אם אני שואל את מי המטרה שלי, מה המטרה של כל האינטנסיביות הזאת שאנחנו נמצאים בה בחודש הזה, ומה היא מקרינה לאורך כל השנה כולה? יהודי הוא איש של סוכות. לשם אנחנו כוספים. להיות תחת ענני הכבוד בסוכה, שבה מתאחדים, מתאחד הכל. אנחנו אוספים את הדגן ואת התירוש ואת היצהר, יצהר פחות, אבל דגן ותירוש, ושבעת המינים או ששת המינים, כי הזית עוד לא כל כך, ועולים איתו לירושלים. אנחנו אוכלים בשר ויין במקדש. אנחנו עולים לרגל, ופנית הבוקר, כן, וחוזרים לאוהל. לבית. אנחנו שמחים את כל שמחת החג בשמחת בית השואבה. אתם שומעים איך הכל מתאחד, החומר והרוח והקודש והחול והבית וירושלים. זה מי שאנחנו רוצים להיות. מי שחי מצד אחד בכל הופעת הבריאות הנפשית, הטבעית, הארץ ישראלית, ומצד שני, מביא את הכל אל הקודש, אל ירושלים, אל השפע העליון, אל ההתגלות האלוקית, ששם בשמחת בית השואבה שואבים מלוך אופניים של רוח הקודש. זאת הצוות, כלומר, אתם שמים לב שמדובר ברגע שאתה מבין את המהלך הזה של ראש השנה ויום הכיפורים וסוכות, אתה קודם כל מבין את מי אנחנו רוצים לבנות כאן, את מי התורה רוצה לבנות. ומה, האם יום הכיפורים לאורך השנה כולה? או הוא נועד להיות איש של סוכות לאורך כל השנה כולה? ואני חוזר אותם ואומר, מאוד הגיוני שלרוב אורך ימי הגלות דיברו לראש השנה ויום הכיפורים כחטיבה. כי בגלות באמת יום הכיפורים הוא המודל. ואילו עם השיבה לארץ, האמת זה התחיל כבר קודם, זה התחיל, החסידות התעוררה לדבר על כך, כחלק מהופעת התחייה, כחלק מהופעת הגאולה, כחלק מהופעת השיבה לארץ, והיום אנחנו כל כך מבינים את זה יותר, שהחגים הם חגי החודש השביעי המקודש. זה פן אחד של הדברים. אבל הפן השני של הדברים, הוא שאי אפשר להגיע לסוכות בלי ראש השנה ויום הכיפורים.
כלומר, הצד השני של המטבע הוא שמי שיבוא וידיו לא תוהרו ונשמתו לא התקדשה ועולמו לא נעשה יותר פנימי ורוחני ונקי ומחופר ובתשובה, אז מי שיגיע ליום הכיפורים, סליחה, מי שיגיע לסוכות בלי ראש השנה ביום הכיפורים, אז הוא יתמה את ההוויה ואת עולמו ואת מהותו הרוחנית ואת יסודו האנושי. ולכן טעות היא לחשוב שבהציבנו את יום הכיפורים, סליחה עוד פעם, שהציבנו את סוכות כפסגת ההופעה, אנחנו ממעיטים את ראש השנה ביום הכיפורים. חס וחלילה. זו טעות גדולה, והרבה, באמת בכל מיני הקשרים של מה שנקרא ציונות דתית, או תפיסות של קודש וחול, הרבה שוגים בזה. כי הם סוברים שכיוון שאנחנו חיים בתוך ההוויה הארץ ישראלית, אז ראש השנה ביום הכיפורים זה כבר פסה. כי אנחנו לא בדמות הזאת. חס וחלילה. ראש השנה ביום הכיפורים הם קומות בניין שבלעדיהם אי אפשר. אבל לעולם עלינו לזכור לאן אנחנו שואפים. מי שהציג את זה בצורה כל כך נפלאה, לכן ביקשתי שיהיו לכם מספרי אורות התשובה, זה הרב קוק, מי שיש לו ספר, כדאי לקרוא את זה ביחד, זה הסעיף האחרון של פרק ט'. סעיף האחרון של פרק ט' בספר אורות התשובה. וכך כותב רבנו הגדול. והוא מדבר על התקופה שלנו. התשובה וכל ההליכות המעשיות שלה. כלומר, פונה הרב קוק אל חוויית התשובה, חוויית ההתקיימות, וכל ההליכות המעשיות שלה, בראשו של דבר, לא רק על עצם הרוח הגדולה של התשובה ושל האווירה ושל המגמה, אלא גם על הדרכים של חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, ועוד דרכים שונות שהרמב״ם מנה בהלכות תשובה. לא רק זה, אלא גם האווירה, אלול, עם הרוח הכללית השולטת בעיקרה בימים המיוחדים לתשובה. זה עכשיו. כלומר, אני מדבר על התשובה, על ההליכות המעשיות שלה, על הרוח הכללית, ועל החשיבות הגדולה, אומר הרב קוק, עם גודל התועלת שלה, לזקק את הנפשות, כמו שאנחנו עושים בימים האלה, לעדן את הרוח, ולטהר את המעשים מתיאורם. זה המשפחה, שאנחנו מבקשים לעשות אבל, אחר הרב קוק, היא מוכרחת להיות סופי מבחינה, והיא גם חכה. הנוראים הקלאסיים הם גם מחלישים שלא נמלט ממנה אפילו הגיבור שבגיבור. גם מה נקרא? מה נקרא? מה נקרא? מה נקרא? של הימים האלה אומר הרב קוק, כשמקמצים את הרצון, כלומר תהליך התשובה של ראש השנה ביום הכיפורים הוא התכנסות. אנחנו מתכנסים עוד יותר בקיום מצוות, בקיום תורה, בביטחון, בתחנונים, בשמחות. חלק בלתי נפרד מתהליך התשובה הוא בדרך כלל תהליך של התכנסות. אם אני רוצה לשוב על דיבור, על עבירות דיבור, אז התחושה האינסטינקטיבית הראשונה היא בואו נדבר פחות, בואו נראה פחות בחברה כדי בואו נכנס את הרצון בחברה כדי שאני אוכל לעבוד על כוח הדיבור, ואז אני רוצה לעבוד על כוח האכילה שלו, נכנס את הרצון האחרון וכן הלאה. זה מאוד טבעי, כל תהליך של תיקון, כל תהליך של תשובה,
בימים המיוחדים האלה, ולא לדבר על יום כיפור, הוא תפסיק מיוט בתוך האדם. כשכופפים את עוז החיים על ידי הפקידה הפנימית והנשייה לפי שקורה. כלומר, אדם בדרך כלל, באלול, נוסע לרבה. כן? כלומר, הוא לא נמצא בתוך עולם החיים הרגיל שלו, אלא הוא רוצה להיות מקום אחר, שמשהו ייקח אותו למרומי שמיים, ויש לזה מחיר. מתקמץ גם כן הרצון של הטוב, ועוז החיים הטהורים מתחלש גם הוא. הדימוי שמיד הרב השתמש בו הוא דימוי רפואי. נמצא האדם סובל מטהרתו המוסרית חולשה כזאת, שסובל חולה שהתרפא על ידי הזרמה אלקטרית חזקה, שאומנם גרשה את הארס שבמחלתו, אבל החלישה את הכוח החי והבריא שבו. אני מניח שאם הרב היה חי בימינו, הוא היה בוחר דימוי רפואי אחר. הדימוי הרפואי שהוא בחר זה מכות חשמל. זו הרפואה שהוא הכיר. והוא אומר, מכת חשמל מרפאת, מזעזעת, אבל מאוד מחלישה. במה הרב היה משתמש היום? סביר להניח, אנטיביוטיקה, כימותרפיה, שהם כולם תהליכים שיש בהם ריפוי, אבל הם מחלישים גם את הצדדים החזקים והטובים שבאדם. גם את הצדדים הבריאים שבאדם. זה תהליך התשובה ההכרחי הבנוי משני יסודות של ראש השנה ויום הכיפורים והימים והאווירה ואורחות החיים, כל השורה הראשונה של הפסקה הזאת. אלה הם ההשלכות. לכן זה בלתי אפשרי שסיום כל התהליך הבונה של ימי החודש השביעי המקודש יהיה יום הכיפורים. זה לא יכול להיות. ועל כן כותב הרב, שווים על כן ימים של שמחת קודש, כמובן למה הוא מתכוון כאן, מי הם הימים של שמחת קודש? ימים של שמחת קודש, אותה מסכת שאנחנו לומדים עכשיו, של חדוות הנפש, של סוכות, לקומם את הרצון הטוב ועוז החיים הטהור, אז תהיה התשובה שלמה. זאת אומרת, ראש השנה ויום הכיפורים הם תהליכי ריפוי הכרחיים, הייתי אומר אפילו מענגים, אפילו מיוחדים, בהתכנסות, בקיבוץ, בניסיון להיות אחר, למצוא את עצמך במקום שהוא פורש יותר, שהוא נזהר יותר, שהוא מתכנס יותר. אבל לא לשם אנחנו רוצים להגיע. והדמות שאנחנו מבקשים בסופו של דבר לבנות היא דמות עם שלושה נדבכים. ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות. יש גם הבדל גדול בין ראש השנה ליום הכיפורים. ובזה הרב קוק לא נוגע בפסקה הזאת. וההבדל הגדול, אנחנו שוב, אצלנו, אני חושב שמילדות, יש לנו מין תחוסה כזאת שיום כיפור זה ראש השנה ברצינות. אם אני בודק את זה, הרבה בגלל הפיוט הוא נתן את תוקף. שאומר, בראש השנה יכתבון, ובאמצע כיפור זה אמיתי, זה יחתמו. ויש לזה גם מצד אחד יתרון גדול, אתה נמצא באיזו אווירה אחת גדולה, אבל האמת היא שאם צריך לבחור שני חגים שהם הכי הפוכים שיש ביהדות, שיש בתורה, זה ראש השנה ויום הכיפורים. יש הרבה יותר קשר, נניח, בין ראש השנה לפסח. שניים, ראשי שנה, קודם כל, בראש ובראשונה. יש הרבה יותר קשר בין יום הכיפורים לשבועות. למשל, שניהם חג מתן תורה. שבועות חג מתן תורה, אם כי זה לא כתוב מפורש בתורה, וגם ביום הכיפורים ירד משה רבינו עם הלוחות. תורה שבידינו, לוחות שניים, היא מיום הכיפורים, לא משבועות. ואפשר למצוא עוד הרבה מאוד הקשרים. ראש השנה ויום הכיפורים, בתבנית המשולשת הזאת, הם שני חגים הפוכים לחלוטין.
אני אמנה חמישה הבדלים כדי שתבינו למה אני מתכוון. ולא הבדלון צ'יקים, אלא הבדלים הכי מהותיים שיכולים להיות. קודם כל, מבחינת ההגדרה ההלכתית, ראש השנה הוא יום טוב, ויום הכיפורים הוא שבת. שבתון. קודם כל, מבחינת ההגדרה של דיני היום. שתיים, ראש השנה הוא יום דין. יום הכיפורים הוא יום רחמים. שני דברים שהולכים בכלל בכיוון הפוך. ראש השנה הוא יום אוניברסלי. כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. זה גם נוסח בברכה של ראש השנה. הברכה הלכתית. מלוך על כל העולם בכבודיך, וינשא על כל הארץ בעיקריך, והופע באדר גאונזיך על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה ואפרו, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. יום הכיפורים זה יום פרטי שלנו, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם, מכל חטאותיכם, לפני השם תיטהרו. גם זה בא לידי ביטוי בברכה ההלכתית. מכל לעוונותינו ביום הכיפורים הזה. מחה ועבר פשענו וחטאותינו מנגד עיניך. כי ביום הזה יכפר עליכם, הפסוק שאמרנו, כן? וחתימת הברכה, מלך מוחל וסולח לעוונותינו. ולעוונות עמו בכל, בית ישראל בכל שנה ושנה, הוא מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. מלך על כל הארץ מקדש ישראל ביום הכיפורים. כלומר, זו ברכה שהיא שלנו. ראש השנה, על פי ההלכה, אין, לא יודע אם שמתם לב, אתמול ושלשום בתפילה, מבחינת יסוד ההלכה, אין י' ג' מידות, אין וידוי, אין בקשת סליחה. בתפילה, ביום דין לא מבקשים סליחות. ביום דין עומדים לדין. ואילו ביום הכיפורים, הווידוי הוא חלק אינטגרלי של התפילה, שבחזרת השץ נכנס לתוך הברכות, לא בסוף. והי"ג מידות של רחמים הם חלק בלתי נפרד של יום הכיפורים. שנה זה יבלוט עוד יותר, כי סביר להניח שבגלל המניינים בחוץ, לא סביר להניח, אני יכול להגיד כבר עכשיו, יש הוראה רבנית חד משמעית לעשות את התפילה הכי קצרה שאפשר ביום הכיפורים. אבל מה חובה להשאיר? חובה להשאיר בחזרת השעץ את הוידוד. בלי, ולדעתי גם את סדר העבודה. אלה שני הדברים, בלי הפיוטים שאחרי. אבל כלומר, השנה זה יבלוט עוד יותר, שהווידוי והזה הוא חלק בלתי נפרד מתוך ה... אני מקווה שאף אחד, זאת אומרת, אני מקווה שנהיה פה בישיבה כולנו ביום הכיפורים, ואנחנו שוב נהיה שליחי ציבור כאלה שלא קיצצו אפילו מילה, אבל יכול גם להיות אחרת, יכול להיות שאנשים, שחס וחלילה, נמצא את עצמנו במקומות אחרים, ובכל מקרה אנחנו מזדהים עם... עם רבים, עם המניינים הרבים העצומים, שזה יבוא אצלם לידי ביטוי. כלומר, אנחנו מדברים פה בעצם על שני חגים שהם שונים לחלוטין בתהליך, וכמעט הייתי אומר, זה אולי ההבדל הגדול גם בין העבודה לפני ראש השנה, לבין העבודה לפני יום הכיפורים. לא כמעט, אני חושב שנובע משם. עבודה לפני ראש השנה, דיברנו על זה גם בלילה האחרון של סליחות, היא להגיע לדין. מי אתה? מה אתה בשורה האחרונה של תש"פ? ובדין, צדיקים נחתמים לאלתר, ישעים נחתמים לאלתר, לא שייך לבקש סליחה, לא בקש סליחה, לא לבקש רחמים, לא שייך להגיד י"ג מידות, כל הדברים האלה. זה היה מאוד חשוב. והתפילה ובדין.
שלו, זאת אומרת, זה יום הופעת הקדוש ברוך הוא, אנחנו גם מסתכלים אותו, וגם ולכן, אני רוצה מה שאנחנו עושים, ומנסים לתקן, מנסים לאפשר, מנסים להגיע לשנה האחרונה, לתקן את השנה האחרונה. זאת אומרת, תשובה, הדין כבר היה. מה שאנחנו מבקשים עכשיו זה רחמים. ובשם מה אנחנו מבקשים רחמים? כלומר, מה הטיעון? אם יצאנו, מה היסוד? על זה היה, כפי שאמרתי, האקווריום הגדול שנה שעברה. ולעניות דעתי, אני חוזר על אותם דברים שאמרתי בפעם הקודמת, בשנה שעברה. הצדקה ליום הכיפורים שאותה אנחנו מבקשים, הצדקה למידת הרחמים, היא של ההבטחה שיש בנו לריבונו של עולם, מה יהיה בשנה הבאה? מה שהיה בשנה שעברה נגמר, נדענו על זה. אבל מהותה של מידת הרחמים, ורק תקשיבו ל-י"ג מידות של רחמים, השם השם, אל, רחום וחנון, עדיין לא כתוב שהוא מוותר. ערך אפיים ורב חסד ואמת, לא כתוב שהוא מוותר, כתוב שהוא ערך אפיים. שהוא רב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, עכשיו תקשיבו טוב, נושא עוון ופשע וחטאה. כלומר, הקדוש ברוך הוא ממתין, נושא. יכול להיות שחס וחלילה יצאנו חייבים בדין, אבל הקדוש ברוך הוא בשם מידת הרחמים ממתין. למה? לשאלה אם אנחנו, בלשון הגמרא בסוף יומא, מנקה הוא לשווים, ואינו מנקה לשאינם שווים. כלומר, כביכול מידת הרחמים משמעותה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, למה? ואנחנו צריכים לומר לריבונו של עולם, כמו אם אני צריך דימוי של מידת הרחמים, זה פושט רגל, או מי שיש לו הרבה חובות. יש לבנק שתי אפשרויות. אחת, להכריז עליו כפושט רגל ולנסות לעשות. השנייה, אם הוא יצליח לשכנע את הבנק, שכדאי לבנק להשאיר אותו. הוא ישקם את העסק, הוא יקבל הלוואה, תמתינו. לא כדאי עכשיו לפרוע את הכל, כי שנה הבאה יהיה טוב יותר. אולי לא הדימוי הטוב ביותר, אני לא אוהב שהם ציירים את הקדוש ברוך הוא בתור בנקאי, אבל זה בהחלט דימוי מצוין כדי להסביר מה אנחנו מנסים לעשות בימים האלה לפני יום הכיפורים, בניגוד למה שהיה לפני ראש השנה. לפני ראש השנה ביקשנו לסיים את השנה הקודמת, לאסוף אותה, להיות נכונים להיות הדין, ליום הדין. לפני אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, פן אבוא והכיתי את הארץ חרם. זאת העבודה לפני ראש השנה. בימים האלה אנחנו מבקשים את מידת הרחמים בפני ריבונו של עולם, אבל גם את מידת הרחמים צריך להצדיק. הרבה אנשים סוברים שברגע שאומר מידת הרחמים, אנחנו אומרים כביכול הקדוש ברוך הוא ריבונו שלנו, תוותר לנו, יאללה, יהיה בסדר. אבל כידוע לכם, חז"ל מאוד נלחמו נגד תפיסה כזאת. חז"ל אמרו, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו בני מאוי. כלומר, יקרו בני מאב. אנחנו לא, מידת הרחמים איננה ויתור. מידת הרחמים היא הנכונות, להמתין, לאפשר מחדש, לחפר, למחוק חובות, כדי ששנה הבאה יהיה טוב יותר. ואלה הימים שבהם אנחנו מתכוננים לקראת היכולת לעמוד לפני ריבונו של עולם ולומר לו, ריבונו של עולם, אשמנו, אנחנו מצטערים את זה. זה, ולעולם, בלשון הרמב"ם, ולעולם איני שב לזה. אני מתקשה להגיד שלעולם איני שב לזה. אבל אני כן סובר שחלק אינטגרלי מהווידוי הוא לומר לריבונו של עולם, מה אתה מתכוון לעשות?
מה אתה מתכוון לעשות בתחום? שנה שעברה ביטלתי תורה, ריבונו של עולם. מה אתה הולך לעשות שנה הבאה? לקבל על עצמך יותר ללמוד תורה, לקבל על עצמך לא להתבטל בסדרים, לקבל על עצמך אין פלאפונים, לקבל, לא יודע, כל אחד עם הדברים שלו. שנה שעברה נפלתי פה, אני יודע מה, בסדרות. מה אתה הולך לעשות שנה הבאה? וכן הלאה וכן הלאה, כן? כלומר, כל אחד. כי למידת הרחמים, אפשר להגיד כמובן שהיא לא זקוקה להצדקה. ויש, כנראה שזאת המשמעות של הגמרא ביומא, שיום הכיפורים מכפר בלי תשובה על עשה, יום הכיפורים מכפר עם תשובה על זה, יום הכיפורים גם לא מכפר אלא גם... זאת אומרת, יש בהחלט מחיקה של הקדוש ברוך הוא, כפרה של ריבונו של עולם, על חלקים מסוימים גם בלי תשובה, מכוח אהבתו אותנו, מכוח הקשר המיוחד של ריבונו של עולם כלפינו, מכוח העובדה שאנחנו בנה ואהובה וקרוביו. אבל כשמדובר על דברים חמורים יותר, אז יום הכיפורים לא מכפר בלי תשובה. ובהקשר הזה תשובה היא לא רק במובן של חרטה על מה שהיה בעבר, אלא תשובה שיש בה מענה לשאלה הכי אלמנטרית. והיא, שנה הבאה יהיה טוב יותר? יהיה משהו יותר מציע? תתקדם? מה אתה מקבל על עצמך על השנה הבאה? אני מזכיר לכם שהרמב״ם ראה את אי החזרה, או את האמירה על השנה הבאה, כחלק בלתי נפרד מהווידוי. אני לא יודע להסביר, אמרתי את זה באחד השיעורים הקודמים, אני לא יודע להסביר למה מנסחי התפילה לא הכניסו את זה לתפילה. למה הם רק אמרו, על חטא שחטאנו לפניך באומץ ורצון, או על חטא שחטאנו לפניך בבלי דעת, או משהו כזה. והם לא אמרו, נו נו, ומה אתה הולך לעשות שנה הבאה? אבל זה חלק בלתי נפרד מהביטוי ההלכתי, כפי שקבע אותו הרמב״ם, ולעניות דעתי, זה המפתח ליום הכיפורים. מה אתה הולך לעשות בשנה הבאה אחרת? זו השאלה שכל אחד מאיתנו מציב לעצמו בפני הבראי, ולפעמים יותר טוב לשאול אותה במה אני הולך לעשות בשנה הבאה אחרת, כן? לא של שאלה שמישהו שואל אותי מבחוץ, אלא שהשאלה הזאת היא ככה צומחת ויונקת מבפנים. אז הבא נאסף את מה שאמרנו, ואני רוצה לומר משהו גם בהקשר המיוחד של היום הזה, על צום גדליה. אנחנו נמצאים עכשיו בשבוע מאוד אינטנסיבי, שהוא חלק ממערך כללי עד סוכות. המטרה שלנו היא להיות אישיות של סוכות. המאחדת את כל הסגב הגדול של בית המקדש, עם כל האסיף הכי בסיסי והכי יסודי של השדה. אבל לא ניתן להגיע לשם בלי לעבור מסע מרתק, מקסים, מכאיב, כל מילה שתגידו תהיה נכונה. שמתחיל אלול, מתקדם לקראת ראש השנה והוא יום הדין, הדמות שלך בדקה האחרונה של תש"פ, ועכשיו ההתכוננות לקראת בקשת הרחמים מריבונו של עולם, שעיקרם המתנה, המשכה, כפרה, אפשרות לפתוח מחדש עם פוטנציאל, שיש בו מענה לשאלות שאנחנו אומרים אותן בווידוי, שהוא אפשר להגיד כמעט לב הווידוי, מה אני הולך להיות, מה אני הולך לעשות עם כל מה שאני מתוודא עליו. זה יכול להיות ברכות, זה יכול להיות תפילות, זה יכול להיות בן אדם לחברו, זה יכול להיות השבת אבדה, זה יכול להיות כל אחדים הדברים המיוחדים שהוא רוצה לבנות בעצמו. על רקע זה מעניין מאוד להסתכל רגע על צום גדליה. ומשהו מיוחד על היום הזה. משום מה בחברה הישראלית התקבל שהביטוי צום גדליה הוא הרצח הפוליטי הראשון. שער תנ״ך צריך פה להתייצב ולספר כמה רציחות פוליטיות אנחנו מכירים
לא יודע מאיפה, מספר שופטים. וככה היו מחליפים, הנהגה, בדיוק. אתם לא יודעים איזו זכות גדולה יש לכם שאתם חיים במדינה ובתקופה ששלטון מחליפים עם פתק נייר. בתנ״ך לא החליפו שלטון עם פתק נייר. בתנ״ך הייתה רק דרך אחת להחליף שלטון, והיא חרב. לא, היה פעם אחת שלא. יונתן, אהבה שאינה תלויה בדבר, פשט את מדיו ונתן אותם לדוד. זו הפעם היחידה. של מעבר השלטון מבית שאול לבית דוד, בציר של יונתן. אבל אם תבדקו כמה יהודים נרצחו על ידי יהודים, לא יודע, סליחה, אני לא בטוח שהביטוי נרצחו נכון. כמה נהרגו על ידי יהודים במסגרת מאבקים פוליטיים, הצום גדליה זה אולי הקטן שבהם, מבחינת המספר. למה בכל זאת צום גדליה נקבע? צום גדליה נקבע בשל העובדה של הרציחה הזאת הייתה השלכה נוראה. היא לא עסקה בהחלפת שלטון, הרי בסופו של דבר החלפת השלטון הזאת לא הצליחה. ישמעאל בן מתניה רצח את גדליה, אבל יוחנן בן קרח יצא למסע נגדו וישמעאל בן מתניה ברח לעמון. לא התמלאה בקשתו. אבל צום גדליה מקרין לנו מהו חורבן. תשומת הלב שלנו תמיד ניתנת בחורבן לתשעה באב, לשרפת בית המקדש. טבעי הדבר. טבעי הדבר שתשעה באב הוא באמת היום הכי הכי דרמטי והכי גדול שאנחנו מציבים לפנינו. אבל צריך לזכור שעם החורבן עדיין לא חרב משהו היותר. יותר תשתיתי, ביותר יסודי. והדבר שהוא יותר תשתיתי ויותר יסודי הוא האומה. נותרה שארית בארץ. ולא רק שארית של יהודים מפורדים ומפורזים, אלא עם הנהגה. התמנה מנהיג. בחסות בבלי. וגדליה. והמנהיג הזה הצליח לקבץ, להתחיל לקבץ מתחתיו בשלב הראשון את הכוחות הצבאיים השונים שהתפזרו לגמרי, קצינים וחיילים, ויש רשימה בספר ירמיהו בפרק מ' מי הגיע. ולאחר מכן את כל אלה מעם ישראל שברחו לכל המזרח התיכון לחזור, להתיישב ולקיים שארית בארץ. ואפשר להגיד כדבר פשוט, אם יש אומה, יש גם מי שיבנה את בית המקדש הבא. וזה מה שהתחיל לצמוח. כנראה, שוב, יש מחלוקת בין הפרשנים וגם אולי בחז"ל, האם רצח גדליה קרה שנה וכמה שבועות אחרי החורבן, או כמה שבועות אחרי החורבן. אני לא נכנס כרגע לשאלה הזאת, נראה מתוך פשוטו של מקרא שזה כמה שבועות אחרי החורבן. ואבל בכן יש איזשהו סיכוי, יש איזשהו אופק שמשהו יצמח. ברגע שגדליה נרצח, אז היה חורבן. כי האומה חרבה. יש משהו, מי שהדגיש את זה כל כך הרבה פעמים, הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה, כל כך הרבה פעמים הדגיש את היסוד הגדול הזה שבברכת התורה אנחנו מברכים אשר בא חרבנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. זה סדר התורה. התורה לא מתחילה במתן תורה. בטח שהיא לא מתחילה במקדש. התורה מתחילה באדם, שבע מצוות בני נוח, ובהקמת האומה, פרשת לך לך. וקודם כל מוקמת האומה הישראלית, והאומה הזאת היא זו שזוכה לתורה, לנשמתה, ולארץ ישראל, לגופה. אבל קודם כל האומה.
והאסון והסכן, אם אנחנו צריכים לשאול איפה המוקד שבסופו של דבר הוא תחיית האומה או מכת המוות של האומה. המוקד איננו המקדש, המוקד הוא עם ישראל. וחלק בלתי נפרד מהזכות הגדולה להיות בימים הנוראים האלה, הדגשתי את זה מקודם, זה העובדה שיש לקדוש ברוך הוא יחס מיוחד לאומה. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. אני מדגיש את העובדה הזאת כי זה נכון כל שנה ושנה. זה לא רק עניין שלנו, זה לא רק עניין של הדתיים, זה אפילו לא רק עניין של כל אחד ואחד מאיתנו כיחיד, כמה הוא מתגדל, כמה הוא מתקדש, כמה הוא שב. זאת שאלה מאוד משמעותית של האומה הישראלית הזוכה בכפרתו של הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים. אבל אני רוצה לשתף אתכם בשבוע הזה גם במצוקה הגדולה שנראה שאנחנו נקראים. זאת אומרת, ימים קשים עוברים על האומה, אני לא מדבר על הקורונה. זה בוודאי ימים קשים, אבל זה האווירה, זה התנאים. ימים קשים עוברים על האומה במובן הזה שאנחנו נקראים אחד מהשני. מה שככה מאוד זעזע אותי היום זה מכתב שקיבלתי מיהודי חרדי, שאומר, לא ייפלא בעיניי, אם הסיבה שיש כל כך הרבה אחוז חרדים שנפטרים בקורונה מול החילונים, שהרופאים הרשעים מנשימים רק את החילונים ואת החרדים לא אכפת להם שימותו. עכשיו, שמשפט כזה נכתב, שחוסר, אני לא, צריך לא להתרגש, זאת אומרת, צריך להתרגש ולא להתרגש. אז מישהו כתב איזה שטות. אבל אני חושב שהוא משקף משהו הרבה יותר עמוק. והוא שאנחנו בעצם נמצאים ערב, זאת אומרת, אנחנו נמצאים בצום גדליה, אני לא מדבר רציחות פוליטיות או דברים שכאלה, כלומר, זה קל מדי להגיד רצח רבין, רצח גדליה, ואיומים ברצח על ראש ממשלה, חס וחלילה. לא לזה אני מתכוון. מתכוון למשהו הרבה יותר עמוק. לכך שכמו שישמעאל בן מתניה היה מוכן למכור את עתיד האומה כדי למשוך לכיוון שלו, בין אם זה כיוון אינטרסנטי, בין אם זה כיוון אידיאולוגי, בין אם זה כיוון פוליטי, זאת נקודה שאנחנו מוצאים אותה היום בצורה מאוד חזקה. כל אחד מושך לכיוון שלו, אפילו במחיר הציבוריות, ומה שעוד יותר קשה, זה העובדה שאנחנו לא נותנים אמון האחד בשני. אמון אחד בשני בא ואומר, לא שהשני צודק, אני חולק עליו, אני חושב שהוא טועה מאוד. אבל אמון אחד בשני לפחות מניח את ההנחה שהוא גם רוצה בטוב. הוא טועה, אבל הוא רוצה בטוב. אנחנו לא מאמינים לזה היום. נכנסה לשפה הציבורית המילה פוזיציה, נכנסה לשפה הציבורית החלוקה המסגרתית והאוטומטית, והמתח הולך ועולה. יש בזה גם סכנה ממשית, ויש בזה גם סכנה ליום הכיפורים. ולכן בצום גדליה הזה המיוחד השנה, נשב ש... ולו נתעורר אנחנו, להרבות את ההתקשרות, להרבות את האמון, להרבות, אני לא רוצה להגיד להרבות אהבת חינם, לא חינם, אהבה צודקת להרבות. ולהרבות התקשרות, כדי שא' נתמודד עם השאלות הכי קשות של האומה הישראלית היום, וב' שנראה ראויים לבוא לפני ריבונו של עולם ביום הכיפורים. ולומר, מתוך אהבתך את אומתנו הגדולה, ומתוך הווייתנו בתוך האומה הגדולה הזאת, תכפר לנו על עוונותינו ותפתח לנו אופקים חדשים בשנה הקרובה. ביום הזה, צום גדליה, השיקום של ההתקשרות בין איש לרעהו, הבה נקבל על עצמנו ביום הזה
שלפחות אנחנו נעשה את כל מה שאנחנו יכולים כדי לא להפריד, אלא כדי לחבר חיבור אחד גדול את מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ.